הצרות של אחרים, שלום יניר קוזין. שלום יאנה. אנחנו שוב מתכנסים פה לדבר על המכות בפרלמנט האוקראיני. כן, זה כמעט כבר לא כותרת, יאנה, אחד מהפרלמנטים היותר אלימים ברחבי העולם. הפעם מה שמעניין זה הוויכוח שהתפתח בין שני חברי פרלמנט. מצד אחד אולג לשקו, שהוא מהמפלגה השמרנית, הפטריוטית, הוא בעצם מלין על חבר פרלמנט אחר, שהוא בעצם חבר אל הרוסים, והוא גם אומר, אתה השפעה של הנשיא הקודם ינוקוביץ', שגם הוא היה כידוע בן ברית של הרוסים. הלחץ בתוך הפרלמנט האוקראיני כדי לראות מי באמת נאמן לעקרונות האוקראינים. זה מאוד רגיש עכשיו, כן, הנושא הזה. מאוד רגיש גם עכשיו ובאופן כללי, והדבר הזה מוביל איך לא חבר הפרלמנט המואשם משחרר ימנית לחבר הפרלמנט המאשים. בוא נראה. Коли в село до людей поїдете? Коли до шахтарів на шахту? До металургів коли поїдете? А не їздите ЦУ отримуєте по закордонах? ЦУ треба отримати від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ні добитки Януковича, які півмільярда. Я не боюся слова. Я прошу. Це мій стілець. Іди звідси. Максим. כן, צריך להגיד שאולג לשקו מעורב בהרבה מאוד קטטות בפרלמנט האוקראיני. כן, הוא בדרך כלל נמצא שם בתור זה שמחטיף, הפעם הוא היה בתור זה שחוטף, אבל שמת לב שהיו שני סיבובים לאלימות הזאת, ובסופו של דבר לשקו המשיך את הנאום שלו, נאום האני מאשים הזה, בפרלמנט לא קרה שום דבר. טוב, פוליטיקאים. כן. עוברים לעודו, שם אני די התפלאתי לראות צעד מאוד מעניין להתמודדות עם השחיתות. כן, סיפור מדהים מגיע מהודו. שם ביום אחד החליטה הממשלה להודיע לתושבים, תקשיבו, כל השטרות שלכם של ה-2,000 רופי, 500 רופי ו-1,000 רופי, הם כבר לא שווים שום דבר. פשוט ככה, ואמרו פשוט לתושבים, אתם לא יכולים להשתמש יותר בכסף שלכם, ככה ביום בהיר אחד. מה שזה אומר בהודו, וצריך להבין את זה, שכמעט יותר מ-90% מה העסקאות שנעשות בהודו, הן נעשות בכסף שחור, לא דרך הבנקים. ומרבית האנשים שומרים את הכסף שלהם פשוט, כפשוטו, שזה מצביע גם על חוסר האמון בבנקים. בדיוק. שומרים אותו מתחת לבלטות, ומה שזה גורם כמובן להמון המון כסף שחור. ברור. אז מה שהחליטה הממשלת הודו לעשות, פשוט בהפכה אחת, זה להכריח את תושבי הודו לקחת את השטרות שלהם, כי זה לא באמת שלכסף אין שום ערך, פשוט אין לו ערך ברחוב. אפשר להגיע ולהפקיד אותו בבנקים, וכך היו צריכים לעשות את האזרחים, ובסופו של דבר מה שזה אומר, של המדינה ולממשלה יש פיקוח על הכסף שנכנס לתוך הבנקים, אז אנחנו כבר נוכל לראות על המסך את ההבדלים בין השטרות, שהם לא הבדלים גדולים, למעלה זה השטר המוכר של ה-500 רופי, ולמטה זה השטר החדש, השטר הירוק, הירוק זה הירוק החדש, שדעת, זה החום הישן, וככה אנשים בעצם הגיעו עם הכסף הזה, והצליחו לעשות להם איזשהו מעקף, וגרמו להמון המון הודים להשתמש בבנקים, לפתוח חשבונות בנק, ולנסות להילחם קצת בשחיתות ההודית. כמובן שיש מי שכועס על זה, אלה שמתעסקים בשחור. ברור. יכול להיות מאוד שעוד כמה חודשים אנחנו נעביר את הפינה הזאת ואת האייטם הזה לתחילת התוכנית מצרות של אחרים, כי זה באמת יעשה מהפכה. כן, זה לא ספק יעשה מהפכה בהודו בשלב הזה. כרגע, למה זה בצרות של אחרים? כי זה הצרות של ההודים. ברור. וזה עושה הרבה מאוד כאוס, וזה גם במובן לא מועט, עושה הרבה מאוד בלגן בזמן הקרוב בכלכלה ההודית. לעתיד אומרים, זה יעשה סדר, אנחנו נהפוך באמת למעצמה כלכלית בתוך העולם הזה. מאוד נחמד. כן. התחלנו באוקראינה, נסיים ברוסיה. כן, את יודעת, רוסיה מנסה להילחם בעברה, ובמיוחד בעברה הקומוניסטי, ויש כמה וכמה קבוצות ברוסיה שלא אוהבות את הסמלים הקומוניסטיים שעדיין נמצאים אי שם ברחבי רוסיה. אז בעיירה, במערב רוסיה, אנחנו כבר נוכל לראות על המסך, מישהו החליט לקחת כוכב, הכוכב הזה, הכוכב הרוסי, הקומוניסטי המוכר, ולצבע אותו בצבעים של כוכב אחר, כוכב סדרת הטלוויזיה בובספוג, פטריק, חבר אמריקאית. של בובספוג. אמריקאית. אמריקאית, לא פחות ולא יותר. הם טיפסו לכנסייה הגבוהה הזאת, שזה גם דרך מדהימה לעשות, ופשוט צבעו את הכוכב הזה כדמותו של פטריק, כוכב הים, חברו של בובספוג. יש פה הרבה מאוד משתנים, פרט רק לוונדליזם הנקודתי. כן. כמובן שזה גם שהוא כוכב אמריקאי בתוך הסמל הקומוניסטי. מי שיתפס, יאנה צריך להגיד, יקבל קנס של 80 שקלים, לא יותר, ויכנס ל-15 ימים בכלא, שזה הרבה יותר, אבל מי שצריך לשפץ את זה, אנשי הכנסייה, אומרים שזה יעלה לא פחות מ-1,500 דולר, והם רוצים לדעת למי לשלוח את החשבון על צביעה של הכוכב של פטריק. חבי לומר, יש בזה גם קצת הומור. אני בטוחה שהם גם ימצאו את האשמים. כן, גם אם הם אשמים וגם אם לא. תודה רבה, יניר קוזין. תודה, יאנה.